זה פה למטה. צד צדיק ב', צד ימין למטה. ואומרו במדבר בערבה. רבותינו דרשו שהוכיחה על מה שעשו במדבר. לכן כל הפסוק הזה, הגמרא אומרת שלא מצאנו כאלה שמות של מקומות, ולבן וחצרות ודי זהב, אין כאלה מקומות בתוך 42 מסעות. אלא מה זה היה מדרך המוסר, הוא הזכיר להם את העניינים האלה שזה מרמז על דברים. ואפשר לפרש כל הכתוב דרך רמז באופן אחר. אפשר לפרש את כל הפסוק הזה באופן אחר. והוא, כי במקרא מועט לימד משה כללות יראת השם ומידות ההגונות הצריכים להולכים בתורת השם. בפסוק הזה, מקרא מועט משה רבנו לימד את כל מה שאדם צריך, המידות שיהיו לו כדי שיוכל לעבוד את השם. והן מידות תשעה. עכשיו הוא מחשיב, תשע מידות שלומדים בפסוקים האלה, הכל מילה ומילה. האלף, שיהיה לוקח מידתו של אברהם אבינו, דכתיב אברהם העברי. והוא מה שרמז באומרו בעבר. אז הוא בעצמו מרמז אור החיים, הוא לא פרש מה הוא מתכוון. כתוב שאברהם אבינו היה מעבר הנער, בעבר הנער ישבו אבותיכם, אברהם העברי. אז כתוב הזה שכל העולם מעבר אחד, ואברהם אבינו מעבר השני. זאת אומרת, הוא היה היחידי באמונה בהשם, לדעת שהשם ברא את העולם בשביל כוונה, אז הוא היה כל העולם, אז היה שוגע אחרי עבודה זרה, והוא היה מצד השני. זאת אומרת, הוא לא התפעל מהעולם, להפך, הוא השפיע על העולם. אותו פירוש מפרשים על פרקי אבות, רבי אומר, איזו דרך ישרה שיעבור לו האדם. אז הרבי שאל פעם, צריך להגיד, אמר רבי. שאומרים, רבי אומר, סימן שמישהו חולק עליו. זה אומר וזה אומר. רבי ראש, רבי אומר, מי חולק על רבי? אז רבי אמר, כל העולם. כל העולם חושב שהעולם הזה זה העיקר והכל כאן. רבי אומר, איזו היא דרך ישרה שיבואו לו האדם, כל שהיא תפארת עושה, תפארת עושה לאדם, עבודת השם. אז כל העולם, רבי היה חולק על כל העולם, שהעיקר זה עבודת השם ולא העולם הזה. אז זה מה שהוא רמז פה בעבר הנער, שכל העולם מצד אחד, ואברהם הוא לבד מצד השני. צד של השם, ויקרא שם בשם השם כל עולם. זאת אומרת, לא להתפעל מהעולם, ולא להתבייש מאף אחד, אני בושם פני המליגים, שזה צוחק, וזה חושב, וזה, כי הכל עין ואפס. כל העולם מצד אחד, והוא מצד השני. אז כל העולם יכול ללכת אחרי החושך והעבר, שהעיקר זה זה, וזה, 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 ואברהם אבינו בצד השני, בעבר הנער. אז המידה הראשונה שצריך בשביל עבודת השם, שאתה יודע שאתה לא מעורב בעולם, אתה מעל זה. כל העולם מצד אחד, אתה מצד השני, להשפיע על העולם. ב', שיהיה מרדות בליבו תמיד. כי אומרם ז"ל, כמו שהגמרא אומרת במסכת ברכות, טובה מרדות אחת בליבו של אדם ממאה מלכויות. אז שם רש"י מפרש שהאדם מכניע את עצמו. יש מוסר שהוא שומע מאחרים, אבל יש מוסר שהאדם לבד נותן לעצמו, קצת מתבונן חשבון הנפש, והוא מכניע את היצר שלו. אז הגמרא אומרת, מרדות אחת בליבו של אדם, שהוא מייסר את עצמו, נותן מוסר לעצמו, אך מכניע את עצמו, זה יותר טוב ממאה מלכויות שנותנים לו, שישפר את דרכיו. והוא מה שרמז באומרו הירדן, בעבר הכוונה להיות מצד השני, מעבר לכל העולם, הירדן פירוש שהוא בעצמו יחשוב איפה הוא נמצא בעולם, וייסר את עצמו לשפר את דרכיו. שלא יסמוך מה שהוא שומע דרשות מאחרים, והדברים האלה לא עוזרים. שאדם כדי להשתפר, צריך הוא בעצמו שיחשוב, ואחרי ייתן אל ליבו. שהוא בעצמו ייסר את עצמו, ויוכיח את עצמו, ויישר את דרכיו. ג' מידת הענבה. כי אומרם ז"ל, הגמרא אומרת, לעולם ישים אדם עצמו כמדבר. כאילו שזה ארץ, לא ישב אדם שם. יש ארץ שהיא חשובה מאוד, וזה גינה, פרדס, זה הדבר חשוב. יש מקום מדבר, כמו שהוא רמז, זה אומר מה שפירשתי, פרשת יתרו, בפסוק ביישום מרפידים, והוא מה שרמז ברמו במדבר. מדבר, הכוונה זה מקום הפקר, כל מי שרוצה דורך שם, כל מי שהולך שם, אין איזה שום חשיבות בפני עצמו. אז האדם שרוצה ללמוד תורה, לקבל עבודת השם, צריך להחשיב את עצמו כמו מדבר. הסקופה הנדרסת, כמו שהגמרא אומרת, שכולם דורכים עליו. לא לחפש להתעלות וכבוד ודברים האלה. אז הדרך לעבודת השם זה קודם כל שיהיה שפל. הגמרא אומרת שזה הדרך הכי טובה, שאפילו אם כל הבניין נהרס, הסקופה נשארת. דווקא המפתן של הדרך, אפילו אם כל הבניין ייפול, המפתן שכולם דורכים עליו הוא נשאר.
אז דבר, אבל עבודת השם, שהוא לא יחפש כבוד ולא ינסה להגיד לעצמו, שיהיה שפל באמת. לא להרגיש את עצמו מציאות. אז הוא יכול לעבוד את השם. ד', שתהיה הענווה בדרך הנאות, לא בדרך הפחיתות הנמאס. כמו שכתב הרמב״ם בהלכות דעות. שם הרמב״ם אומר, ישנה לפעמים ענווה שזה לא מה שהשם רוצה. לפעמים האדם מדבר יותר מדי בשקט, ונראות רוח, עד שהוא נראה כמו אחד גס רוח, או שהוא הולך ברחוב יותר מדי, הולך לאט לאט, עקב בצד אגודל, כאילו ענווה, אבל מצד שני זה מראה על גסות הרוח. ותלך נעלוף ותפוך, כמו שכתוב בפסוק. אז האדם צריך להיות ענווה, אבל בדרך הטובה, לא בדרך... אחד שהוא סתם אדם נבזה, גנב ושפל, גם הוא יגיד שהוא ענב. לא אכפת לו מהכבוד שלו, אבל הוא גנב. זה אבל הענווה הנמאסת. צריך קצת כבוד עצמי, שהוא לא עושה עבירות, והוא לא עוזר, אבל הענווה שתהיה לו, בעבודת השם, שהוא נמוך. עוד תנאי הענווה, שלא ישתמש בה להרחיק תורחות על עוון. אם יראה איש עובר פי השם, אדם יכול לחשוב לפעמים שהוא יהיה ענב, אם הוא רואה אחד שעובר את פי השם, לא מתנהג בדרך הנכונה, ויאמר מי אני ומי ביתי, להוכיח אנשים גדולים. עכשיו, מי אני ומה? אני אלך לתת לו מוסר? מי אני? עד שאני אגיד לו טול כסה מבין שיניך, או יגיד לי טול קורה מבין עיניך. חיסור, אז מה אני שאני אתן לו מוסר? אז הוא אומר, לא, זה לא ענווה אמיתית. אלא צריך להוכיח לצד חיוב בערבות. מכיוון שכולנו כל ישראל ערבים זה בזה, אז אתה אחראי על העבירות שהוא עושה, אם אתה יכול שהוא יפסיק מזה. לחנך אותו, אז כלמרות שהוא ענב, אבל צריך להוכיח ולנסות להחזיר בתשובה. אומרים על זה הדרשנים, כתוב שם בפסוק, שהשם אומר לנביא, כשופר הרם קולך. הגד לעמי פישם, ולבזר חדודם, כשופר הרם קולך. הפרוש כשופר, כי גם השופר יכול לחשוב, מי אני, תכלית של השופר זה להורר אנשים לתשובה. כמו שאומר הרמב״ם, שאור ישנים משנתכם, ונדמים הקיץ ומתרדמתכם, השקועים באבלי הזמן. השופר בא להורר, השופר בא להורר אדם שיעשה תשובה. מה זה שופר סך הכל? קרן של בהמה, קרן עקומה. הוא הולך להחזיר אותנו בתשובה. אז הוא רוצה פה להגיד, אפילו אם אתה סך הכל קרן עקומה, גם כן, אתה יכול להחזיר מישהו בתשובה, אז תעשה את זה. אל תשתמש אז בענווה, שאני כלום, אני כלום. אתה באמת כלום. אבל אם אתה יכול להחזיר מישהו לדרך הישרה, תעשה את זה. והוא מה שרמז באורו בערבה, כלל שני דברים, מה שהוא מתכוון פה בערבה. א', שתהיה ענווה ערבה, על דרך אורו הומצא חן ושכל טוב. הרמב"ם אומר שם בכל דעות שאדם לא יתרחק יותר מדי, כאילו שמרוב שהוא ענב, הוא יושב בדד והכל, זה לא ענווה אמיתית. שתהיה ענווה ערבה, מתוקה, שהוא עם הבריות, ומורם מעם באמת, הוא מרגיש את עצמו כמו כולם. ב', עוד פירוש בערבה, חיוב הערבות, שיצטרך להוכיח על עוון לקטון וגדול, ולא ישתמש בענווה בעניין זה. גם אם אתה רואה אדם גדול שעושה דבר לא נכון, אני צריך להגיד לו. למרות מי אתה ומה אתה, אבל מצד מידת הערבות, שכל ישראל ערבים זה בזה, כולם אחרים אחד לשני, אז צריך להגיד לו. אם משהו לא נכון, צריך להגיד לו. היי, מאמר התנה בפרקי אבות, הסתכל בשלושה דברים, ואין אתה בא לידי עבירה. אז הוא אומר שם, הדבר השלישי, אולי אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. וכן אמר התנה, ושוב יום אחד לפני מיתתך. יום אחד לפני הסוף שיעשה תשובה. והגמרא הפרשת, פרשו שם הכוונה היא, שיזכור תמיד יום מותו. ושכל יום הוא זמן גבול המיתה, כי הוא לא יודע מתי ימות, יכול להיות שזה היום האחרון. אז כל יום הוא מסתכל, אולי זה היום האחרון שיעשה תשובה עכשיו. והוא מה שרמז באומרו, מול סוף, שיהיה למול עיניו סוף אדם ותכליתו, כאילו שכתוב מול סוף, שמול עיניו תמיד זה הסוף. וכל אדם יש לו את הסוף, מגיע למעלה, לתת דין וחשבון, אז כל זמן שהוא עדיין בתוך המרקט, בתוך השוק, הוא יכול עוד לקנות ולמכור, לשפר את מעשיו, אז שיעשה את זה עכשיו. לא ביום ההוא שכבר אין תשובה ואין שום דרך לתקן, משהו קלקל. אז תמיד האדם יחשוב לעצמו, גם עוד יזכיר לו יום המיטה. אז מול סוף, רק אמנה במול סוף, שהוא תמיד יהיה מול עיניו הסוף. אז במילה הוא לא מתגאה, והוא לא מבזבז את הזמן שלו השטויות, והוא רק יותר קונה תורו מצוות. ומאמר החסידים, מה שאמרו חסידים, הוא מביא את זה פה בשם חובת הלבבות.
וזה לשונו, הפרוש, צהלתו בפניו ודאגתו בליבו. מישהו באמת בעל דרגה, אז לא רואים עליו שהוא מודאג. הפנים שלו תמיד הוא מראה שמחה, צהלה. והדאגה שלו זה בפנים בלב. כי הוא דואג באמת בפנימיות, לא שהוא מראה לכולם שהוא... אז להפך, הפנים שלו בשמחה, אבל הדאגה שלו זה בפנימיות, בפנים בלב. והוא מה שרמז באומרו, בין פרן ובין תופל. מה הפירוש בזה? כנגד צהלתו בפניו, אמר בין פרן, לשון פאר. שהפנים שלו כאילו פאר. שמחה, שהוא שמח, שהוא שמח. הפך יצבון שהוא פנים רעות. שאין לו פנים רעות, אלא פנים של פאר, בשמחה. וכנגד יצבון הלב, אמר הוא בן תופל. וכנגד מה שיש לו בלב, דאגה בלב, הוא אומר אז זה תופל. מה הפירוש? שלא יהיה ליבו ערב עליו. שהוא לא ירגיש בלב שלו טעם טוב, שמחה, ממה שהוא עושה, מסתפק ממה שהוא עושה. אלא בלב שלו מרגיש תפל. שעדיין בעבודה שלו, בעבודת השם, חסר טעם. שהוא עדיין כלום. והתעצב לליבו, מפחד שמא עבר את פי השם, בלא ידיעה, בגדולות ובקטנות. שמא עובר את פי השם, הוא לא ממלא את הכוונה, לא משלים את הכוונה העליונה, גם הוא לא משתמש בכישרונות שלו כמו שצריך, מה ששנתן לו, גם לא בזמן שלו וגם בזה, וזה. אם הוא חושב באמת על עצמו, אז דאגתו בליבו. כי תמיד הוא יודע שהוא עדיין לא יצא לכאורה. צריך לעבוד את השם יותר בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מודך. או שמא מיעד בעבודה ממה שצריך לעשות, וזה כל אחד ואחד. אין צדיק בה שיעשה טוב ולא יחטא, הפירוש יחטא על לשון חיסרון. שהוא חסר לו מהעבודה, נגד מה שהוא יכול להיות. כתוב בזוהר על אדם שבא בימיו, אברהם זקן בא בימים, שהוא בא וכל הימים שלו הכל היה מלא. אז כתוב בתהילים, ימים יוצרו ולא אחד בהם. השם בורא את האדם, אז לפי הנשמה שלו, השם מקציב לו כמה הוא יחיה, ואת הכישרונות שלו, וכמה זמן פנוי יהיה לו. זאת אומרת, כמה תורה הוא יכול ללמוד בימי חייו. והוא חייב להשלים את זה. אז השם לא יתבע מאיתנו, למה אנחנו כמו רבי עקיבא או רבי רבלעזר. אבל לפי הכישרונות שהשם נתן לבן אדם, והכוח שיש לו, השמה, והזמן שיש לו, אז השם מצפה שהוא ינצל את הכל בתורה. אז כל אחד פה יכול לגמור את הש"ס כמה פעמים, עוד עם ראשונים ואחרונים, אם הוא ינצל כל רגע ורגע. אז הפירוש פה חיסרון, הוא אומר, ויילה לנשמה שמגיעה למעלה בחיסרון, לבושים קוראים. אם האדם מנצל את כל מה שהשם נתן לו, אז קצוב עליו כמה צדקה הוא ייתן בימי חייו, הוא יכול לתת בימי חייו, כמה מצוות הוא יכול לעשות בימי חייו, לכמה אנשים הוא יכול לעזור בימי חייו, לפי הפרנסה שיש לו, לפי הזמן שיש לו, לפי ההזדמנות שיש לו. אז אם הוא לא מנצל את הזמן שלו, לא בצדקה, לא בתורה, לא במצוות, אז זה חיסרון גדול מאוד מהנשמה. אז הצדיקים, בא וזקן, בא בימים, הוא בא וכל ימיו איתו. כתוב בזוהר שהיו ימים שלמים, ימים מלאים. הוא לא פספס אף רגע בחיים שלו. אז אנחנו, אבל אנשים רגילים, כמה זמן שהולך לאיבוד, וכמה כוחות שהולכים לאיבוד, אדם משתמש בכוחות שלו לא בצד הנכון, זה כל זה... מסופר על שני הצדיקים, שני האחים, רבי זושה ורבי אלימלך, מליז'נסקי. היו לומדים תמיד ביחד, וכמובן לא הלכו לישון. היום אדם הולך לישון במיטה, אצלם היה, כשהוא עייף, הוא נרדם, קצת ככה, ואחד ממשיכים ללמוד. אז פעם אחד, לפני שהוא נפל, אחד מהם נופל לישון, אז הוא יישר את הכובע שלו ונרדם. יש רק כמה דקות, כשהוא קם, אחיו אמר לו, אם היה לך כוח עוד לעשות את זה, את התנועה הזאת, הייתי צריך להשתמש בזה לעבודת השם, ללמוד עוד. כל הכוח שהשם נתן לך צריך להיות רק על זה. הגמור עומד גם על רגש לקיש, שבסוף ימיו הוא הסתכל, הוא שעת את הילדים יראו, שיראו, יבדקו, מה הוא השאיר להם, ירושה. בדקו, לא היה לו כלום. מה שהיה לו, הוא לא עבד יותר מה שהוא צריך. של הפרנסה שלו, זמן שהוא צריך לעבוד, להרוויח את הפרוטות האלה, זה מה שהוא לא עבד. הוא לא עבד כדי לצבור כסף. אז בדקו הילדים, מצאו קצת חרקום, קצת תבלינים, שנשארו. אז הוא בכה על נפשו ואמר, עליי נאמר הפסוק, ועזבו לאחרים חילם. שדוד המלך אומר שהרשעים עוזבים את כל החיל של כל הכסף לאחרים. הוא הצטער על זה שהוא עבד יותר ממה שהוא צריך. שהוא כבר הולך לעולם האמת והוא עבד שם כמה פרוטות יותר ממה שהוא צריך. אז כל פנים זה העניין מה שהוא אומר פה עכשיו, בין פרן ובין תופל. שתמיד בלב שלו הדאגה שהוא לא עשה מספיק וצריך לעשות יותר, זה לא חדש שיהיה בעצמות. זה עניין שהוא צריך להשתמש יותר בכוחות שלו ובזמן שלו ויותר לעבוד את השם ויותר ויותר. השביעית, שיהיה לו לב טהור ונקי. שתמיד יהיה נקי בפנימיות.
כדי שיתפלל דוד, לב טהור ברע לי אלוקים, וירחיק ממנו שנאת הבריות, שיתרחק שלא הוא ישנא אחרים, ובמילא לא ישנאו אותו, והקנאה והתחרות והמסתמה, לא לקנות באף אחד, אף אחד שלא יקנה בו, ולא להתחרות באף אחד, אף אחד לא מתחרה איתו, והוא מה שרמז במרו ולבן, שיהיה לו לב טהור, שיתייחס לטהרה, כינוי זה של לבן. לבן בלשון הקודש זה מראה על טהרה, כשלג ילבינו, שאדם נקי, טהור, אז אדם משתדל שהלב שלו יהיה טהור במידות טובות. הרב אומר, כשם צריך לחזור בתשובה על העבירות, צריך לחזור בתשובה על המידות. אם יש לו תאווה וקנאה ורדיפת הכבוד ורדיפת המאכלות, גם את זה צריך לנקות. שהלב שלו יהיה לבן, נקי, שהוא לא מקנה באף אחד, הוא לא שואף לגדולות, הוא לא חומד, מה שיש לו מסתפק, הוא עובד את השם. השמינית, חטא, תלמוד תורה בקביעות. כי יעקב אבינו לכתיב יושב אוהלים, לא ללמוד ארעי. שאדם שהוא לומד, בזמן שהוא לומד אז הוא קבוע, הוא מונח בלימוד. לא שיהיו כמה דקות פה לומד והראש שלו מונח במקום אחר. אז כל אחד צריך להיות שיהיה תורתו אומנותו. בזמן שהוא לומד, אז תורתו אומנותו. לא יפריע לו שום דבר, הוא לא עונה לטלפון, והוא לא, תמוד, לא שומע דבר אחר, רק שקוע בלימוד. אז מי שיכול יום ולילה כמו שהצדיקים הגדולים יש לו את הזמן בסדר, חייב בזה. אבל גם מי שעובד במשך היום, בזמן שהוא קובע עיתים לתורה, שתהיה קביעות באמת. לא כאילו שזה הרי, שזה באמת כל העניין שלו. מכיוון שהוא צריך לעבוד, אז הוא הולך לעבוד. אז העבודה היא, תהי מלאכתך הרי. המלאכה היא הרי, הוא צריך להיות עבודה, הוא שם, הוא צריך לעשות את זה, הוא עושה את זה. אבל איפה הוא נמצא, איפה הוא מונח, איפה הוא שקוע? בתורה. אז גם אם זה חלק מהיום, אבל זה יהיה העיקר של היום. שם הוא נמצא. שאר הדברים שהוא עשה, זה מה שהשם ברא אותו, צריך לאכול, צריך לנוח. אבל העיקר שלו, איפה הוא קבוע? לימוד תורה. זה מה שיעקב אבינו יושב אוהלים. והוא אומרו, זה מה שמשה רבנו מרמז פה, בחצרות. הם חצרות השם, שהם בתי מדרשות. החצר זה חצר של התורה, כי טוב לי עם יום בחצרותיו, יש לנו פסוק בתהילים פרק מדי, שבחצרות של השם, זה הישיבה, מקום תלמוד תורה. אז האדם נמצא שם. זה מה שמשה רבנו אמר, בחצרות. תהיו כל היום בחצר של תלמוד תורה. תת, שלא יהיה להוט אחר דברים הנדמים לאהוב און העולם הזה. שאדם נדמה לו בעולם הזה, שמה שדברים שראוי לרצות אותם זה הון העולם הזה, כל אבלי העולם הזה. הכסף או הכבוד או שאר הדברים. אז זה הכל רק נדמה. כל מה שהשמה בגוף, בעולם הזה החושך, אז נדמה לו שזה מה שחשוב, שזה מה שעיקר. אבל הכל זה רק דמיון. כשאדם מגיע למעלה, אז הוא רואה את האמת שהכל זה הבל וריק. חבל לכל הזמן שהוא בזבז פה. הכסף שם לא שווה כלום, והכבוד הנדמה הזה פה לא שווה שם כלום, וכל מה שהוא חשב פה, קנאה ושנאה ותחרות, למעלה זה לא שווה כלום, זה רק זבל. אז הוא אומר פה עכשיו שלא יהיה להוט. צריך לדעת שכל העולם הזה זה עולם החושך, מה שנראה לך טוב זה בכלל לא טוב, זה כלום לא, רק פה זה נדמה לנו, אז נדמה לנו לא לרדוף אחרי זה. שכל ההולך אחר תאוות ליבו, בטל הוא מעבודת השם. מי שרץ אחרי תאוות ליבו, שהוא רוצה יותר ויותר, בינתיים הוא לא עובד את השם. הרמב״ם מדבר על זה רק במורה נבוכים. שאדם מזבז את ימיו, שהוא עודף אחרי השטויות והאבלים, ואף פעם הוא לא סבל. הוא עובד ועובד שיהיה לו כלים, כלים של זהב, של כסף, של זהב, אחרי זה הוא רוצה יהלומים, אחרי זה הוא רוצה דברים שהוא בכלל לא צריך אותם. מה זה מוסיף לו? לא בשלימות ולא בכלום. אבל הוא רץ, הוא רץ, לשפר, שהבית יהיה עוד יותר יפה, והוא רוצה דווקא בית של אבנים בטבור הארץ, במקום הכי יקר, והבית הכי יקר. מה זה נותן לו? הרב אומר על בית שאחרי כל מה שהוא טרח ויזבז מהחיים שלו בשביל לאסוף כסף, לבנות בית בטבור הארץ, על בית שהוא יספיק לחיות כמו איזה בניין של גומר, של פלסטיק, של קנה סוף. אבל העיקר שהוא עבד כל החיים שלו ולקח מורגיץ' ועבד ודאג והכל והכל, בסוף מה נשאר לו שם כבר? וצריך האדם להסתפק בהכרחי. האדם מסתפק רק משהו מוכרח לקיומו, לאכול ולשתות מה שהוא צריך, לא לרדוף אחרי מותרות. והוא מה שרמז באומרו ודי זהב, שיאמר לזהב די, את הזהב אני בכלל לא צריך, אז זה די, מספיק, לא צריך את זה בכלל. או ירצה הזה הדרך, או פירוש אחר בזה ודי זהב, שכל מה שיהיה לו, יהיה בעיניו דבר מספיק, כאילו יש לו כל זהב. והוא הדרך אומרם, איזה הוא עשיר השמר בחלקו, הוא שמר מה שיש לו, לא מחפש יותר. ובזה יתה לבוא לעבודה העליונה, היא עבודת השם אלוקים חיים. בזה אם הוא מסתפק במה שיש לו, והוא שמח במה שיש לו, אז הלב שלו יהיה פנוי לעבודת השם, הוא כבר לא שואף ליותר בגשמיות, מה שיש זה מספיק ברוך השם, להשתמש מה שיש לו עכשיו רק לעבודת השם.
כדי עכשיו להשקיע את הזמן ואת הכוחות בלימוד התורה, בקיום המצוות, דבר שהוא אמיתי לעולם ועד. אז אין המידות שהוא אומר פה עכשיו, תשע מידות, שאחרי זה האדם רק יכול להתחיל לעבוד את השם. היום אבל בשביל להתחיל את זה, צריך ללמוד תורה. היום מתחיל להיות תלמוד תורה, שאדם יבין את זה באמת, עד שהוא נכנס לתורה, שזה התענוג האמיתי, שזה העושר האמיתי. המאור שבה מחזירו למוטב. כשהוא לומד תורה, אז האור שבה אתה מחזיר אותו למוטב, ואז במילא הוא מבין שכל שאר התאוות של העולם הזה זה עין ואפס. לא יועיל ולא יציר, ולא הוא יכול לרוץ ולרוץ ולרוץ. זה אפילו לא מוסיף לו שמחה ולא מוסיף לו עושר. רק דמיונות. שהוא חושב שיש לו יותר. למעשה אבל הוא לא ישיג כלום ממה שאין לשני. זה הרמב״ם במורה נבוכים, חלק שלישי, פרק י"ב. הוא מעריך בזה הרבה, באיוולת אדם תסלב דרכו, ועל השם יזעף ליבו. פסוק שאמר שלמה המלך, שהשיגעון של הבן אדם מעוות את דרכו, אחרי זה הוא מתרגז על הקדוש ברוך הוא, למה יש לו צרות. אבל הוא מסביר שם שכל הצרות שיש לו, זה שהוא רודף אחרי ההבל והריק. דברים שהוא לא צריך, לכן הוא עובד יותר, עובר ימים בחורף, הוא עובר את המדבר בקיץ, בחורף כדי להשיג, להביא סחורה מסין, מיפן, למכור את זה פה ולהרוויח ולעשות, ובסוף יוכל לבנות. זה מה שלא צריך את כל זה. יכול לחיות באושר, בשלווה. אז כדי להגיע לזה צריך ללמוד תורה. כשהוא לומד תורה, אבל הוא אומר, כדי להתעלות יותר, צריך את התשע דרגות האלה שהוא אומר פה, להוריד, לנקות את הלב שלו מקנאה ושנאה ותחרות וכל רדיפת המותרות, ואז הוא יכול לעלות ולהתעלות בעבודת השם.